Hi, Jamie. Hey, boo. Can I have something to drink? Sure, come in. Thanks. Would you like a cold beer? Why not? I'm so clumsy. Come back to Jamie, huh? תמיד יודעת, זאת מתי קשה. היי! מה קורה איתך? הכל טוב, ממי. איך התגעגעתי, מה אתה עושה? מה איתך? הפצ'פץ' חזר ממקסיקו. עומר, גילדן, מאי, כולם באים. צריכים לישיבה. מה איתך? איפה את? אני ברישיקש. טוב, תקשיב איזה מקום מדהים. אתה לא מבין בכלל, אנחנו קמים פה ממש מוקדם. מי זה? מה זה? ג'ימי! Hey, girl. ג'ימי! מי זה ג'ימי? ג'ימי, this is my boyfriend, מויש? מויש, אתה חייב להכיר את ג'ימי. Oh, nice to meet you, Moshe. I was so much about you. אחי, Moish, I want to tell you that your girlfriend not just beautiful in here. She is so beautiful in here. yes, ג'ימי. Don't touch. Ah, touch is good is India. Don't touch הילה. I kill you. It's funny. You see? He's a funny one. I'll let you talk. I have to go. Okay? איזה מתוק. נכון? חשבתי משהו, הילה. אולי כדאי שאת ומיכל תחזרו לטייל לבד. ברגוע ככה. שתי בנות. מויש, ממי. מה? אתה מקנא? Yeah, talk to me, bitch. מויש. אני מקנא. מוש לא יודע קינה מה. יופי, באמת אין לך מה, אנחנו מתחברים רק ברמה הנפשית. חבר'ה? הוא יודע להכיל אותי. להאכיל אותך? הילה, בואי מהר. נשך את ג'ימי נחש. את לא רצינית. איפה? בנחש. בואי מהר. בנחש. נחש נשך נחש. אולי הוא ניסה להאכיל גם אותו. זה לא מצחיק, הוא יכול למות, אני צריכה לראות את זה, אני מצטערת נשיקות. מה לראות? אבל הילה אין מה לראות. אבל תחזרי לפה, הילה אין מה לראות. אין לו כלום. איך הסתבכתי. הלו ג'ימי. תן לה ג'ימי. תן לה עם הנחש. תן לה בחלק. תן לה ג'ימי. תעשן אותה. איזה כוסית. וואו. ג'ימי. מעניין.